שלום רב לכם מאולפן אדומדיה, הטלוויזיה של העיר מעלה אדומים. השבוע נפתח עם מספר C של מאומתים חדשים לקורונה. במקביל היום נפתח מבצע בדיקות הסרולוגיות לגילאי 3 עד 12. ועוד שדרוג מישור אדומים וה-D-City ועוד המון המון דברים. ועימי באולפן, כבוד ראש העיר מר בני קשריאל, שלום לך. שלום וברכה, שלום לכל הצופים. אז המון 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 דברים יש לנו לדבר היום, חלקם טובים, חלקם פחות. אם יספיק הזמן. אם יספיק הזמן. אז בואו נתחיל עם נתוני הקורונה שהולכים וגדלים פה בעיר, וכנראה שמעלה אדומים הולכת להפוך שוב לעיר אדומה. מה זה אומר מבחינת ההגבלות שלה? תראי, בואי תסביר רגע את ההגבלות. קודם כל בואי נדבר על הבריאות של התושבים. דוגמה, אישה הרה שלא רצתה לעשות חיסון, היא מאומתת וגם העובר מאומת ושניהם במצב לא טוב. ולכן, אני קורא לכל התושבים, גם אלו שמתנגדים עקרונית, דתית וכו', תלכו להתחסן. אל תגידו במצב קשה, סליחה טעיתי. אני לא רוצה שתגיעו למצב הזה שתגידו סליחה טעיתי. תעשו את החיסון. אני עשיתי כבר את החיסון השלישי, וברוך השם אני בריא ושלם. לכן, החיסון הוא הדבר החשוב ביותר לעשות. וכן, שמירה כמובן על הכללים, שמירת מרחק, מסכה, כל מה שאנחנו יודעים. מהתו הירוק, או מתו הסגול, או מכל תו שהוא. הבריאות זה הדבר החשוב ביותר. עכשיו לגבי העיר מלא אדומים. לצערי, אנחנו היינו אדומים, הגענו, ירדנו לכתומים, אבל שוב פעם אנחנו בדרך לאדומים. רק בסוף השבוע האחרון, מיום חמישי עד הבוקר, 128 מאומתים. רובם ילדים וצעירים, עד גיל 35. הדבר הזה כמובן מביא אותי למצב שאני צריך כמובן לנקוט בצעדים יותר קשים. לפעמים אפילו זה גובל עם החוקיות של המעשה. אבל אין ברירה. פתחנו עכשיו מערכת בדיקות נקודות, ממש מסיבית. הבא, איך אנחנו מסיבית. מה אנחנו עושים בשביל לבלום את ההתפשטות פה? שני דברים. אחד, אנחנו קודם כל את הבדיקה. הבדיקה שאנחנו עושים ממש בכל העיר אפשר להגיע, נא לעקוב אחרי האינטרנט, אחרי האתר של, באינטרנט, אחרי האתר של העירייה, אחרי הפייסבוק שלי. וכמובן, אם יש למישהו בעיה תרופה, 107, המוקד שלנו גם כן נותן את התשובות. דבר שני, מבצע חיסונים. נדמה לי כבר ביום שלישי אנחנו הולכים למבצע חיסונים בערב עד שעות הלילה, לחיסון שלישי לכלל התושבים מ-40 פלוס, חיסון ראשון או שני גם לבני הנוער וגם לאלו שלא עשו את החיסונים, עדיין יש לכם את ההזדמנות לעשות את החיסונים. אנא לכו מגיל 12, אנא לכו לעשות חיסון, אל תיקחו סיכון. כל אדם לא יודע מה מתחבא בגוף שלו, איזה נקודת תורפה יש לו בגוף. יש כאלו שהם אסמטיים, והם לא יודעים שהם אסמטיים. יש כאלו שהם אלרגיים, ועדיין הם לא מצאו שהם אלרגיים. כל אלו נמצאים ברמת סיכון, אם הם יהיו מאומתים. לכן החיסון שומר על בריאותם, גם אלו שלא יודעים אם הם חולים או לא חולים, או שהם אלרגיים או לא אלרגיים. ולכן אני קורא לכולם, תפסיקו לשמוע לכל האמרות והפייסבוקים, פייק ניוז בפייסבוקים, לאלו שלא רוצים להתחסן. אתם מסכנים את החיים שלכם, אתם מסכנים את החיים של הקרובים שלכם, במידה וגם תדביקו אותם. לכו להתחסן. עם כל התחלואה שברקע, ועם כל מבצעי החיסונים והבדיקות והכל, עדיין יש לנו אחד בספטמבר שמגיע בעוד שבוע וחצי. איך אתם נערכים? אנחנו נערכים לזה, אנחנו נערכים לבדיקות מקדמיות לפני כניסה, לפני פתיחת בתי הספר. אני מקווה אגב שבתי הספר ייפתחו, אנחנו עדיין לא יודעים אם בתי הספר ייפתחו או לא ייפתחו. כל הרשויות המקומיות נמצאות בערפל הזה של ידיעה. אני מקווה שהממשלה הזאת תחליט ותחליט אחת ולתמיד כיצד לעשות, כי הם מבלבלים אותנו. אבל אנחנו ערוכים גם לזה, אנחנו ערוכים להיבדק גם בבתי הספר על ידי מד"א, מד"א עוזרים לנו המון, וגם פיקוד העורף, באמת לשני הגופים האלו, אנחנו צריכים להגיד הרבה הרבה תודות, הם משתפים פעולה מצוין. גם בבתי הספר, גם לפני בתי הספר, ישנם כמה מורים בודדים אמנם, שעדיין מורות, שעדיין לא התחסנו מכל סיבה שהיא. אני אומר להם, אנא תלכו להתחסן. אל תסכנו את הילדים שלנו.
אל תסכנו גם את ההורים של הילדים שלנו שהם ידבקו על ידיכם ואתם עלולים להדבק את האבא והסבתא והסבא. תלכו להתחסן. אני הולך לבדוק כיצד אני יכול לפעול נגד אותם מורים שהם לא רוצים להתחסן. אני אעמוד על כך שהם במידה והם לא יתחסנו, הם ייבדקו יום יום, והם לא ירשו להיכנס לבתי הספר בלי להיבדק. זה מדובר על עובדי ההוראה, מדובר על עובדי המנהלה ועל אנשי הביטחון שם. ומה בנוגע לבני 12 ומעלה שעדיין לא 12... מחוסנים? עד כמה אפשר? 12 ומעלה, עשינו מבצע כל הקיץ. כל הקיץ עשינו המון מבצעים כדי לחסן אותם. גם עכשיו אנחנו נמשיך בעוד מבצעים כדי להתחסן. ואני קורא לאותם בני נוער, בואו להתחסן שוב פעם. אל תסכנו לא את ההורים, לא את האחים ולא את הסבא והסבתא. גם אם הסבא והסבתא מחוסנים, אתם עלולים גם להדביק אותם. אנחנו לא יודעים איזה זנים מתפתחים כל הזמן. וישנם זנים אלימים יותר ומדביקים יותר. לכן כדאי לכולם להתחסן. לכו להתחסן. כמובן, זה הפתרון. אני לא מוצא שום פתרון אחר. הלוואי והיו שומעים למרכז השלטון המקומי, והיו מחוקקים את החוקים הנכונים. שכל מי שלא מחוסן לא יקבל עבודה, כלומר לא יוכל להיכנס למקום העבודה שלו, ולא יקבל תשלום עבור הימים שהוא לא נמצא. אותו דבר עם המורים, ואותו דבר עם כל אחד ואחד. בעל חנות שלא מחוסן, חנות נסגרת. עובד שהוא לא מחוסן, לא יהיה לו מקום עבודה, הוא יפוטר. מורה שלא מחוסנת או מורה שלא מחוסן, לא יוכל להיכנס לבית הספר. אבל לצערי, הממשלה הזאת כל הזמן מתנדנדת בין כן ולא, בין כן ולא. ואנחנו, ראשי הרשויות המקומיות, באמת נמצאים בבעיה. אבל אנחנו, בהרבה מקרים, אנחנו מקשיחים את העמדות שלנו, כי אנחנו רוצים שכולם יהיו מחוסנים. נכון, ובדיוק גם נפתח היום עמדות הבדיקות הסרולוגיות לגילי 3-12, בתקווה למצוא נוגדנים בכאלה שלא ידעו שהיה להם. יש כבר תורים ארוכים, היום שמעתי על תורים ארוכים כמובן באולם הספורט של חטיבה עליונה דקל וילנאי, יש תורים ארוכים ויהיו עוד הרבה הרבה זו. אנחנו נפתח כמה שיותר עמדות שאנחנו יכולים יחד עם פיקוד העורף ומד"א לבדיקות של הילדים. אני מקווה להרבה תווים ירוקים. ואני מקווה מאוד להרבה תווים ירוקים, כך שנוכל לפתוח את שנת הלימודים בצורה נכונה ולא נצטרך לסגור בתי ספר כמו שעשינו בגל השני. אז בואו נעבור לבשורות קצת יותר משמחות. 4 בתי ספר זכו בפרס החינוך הארצי. מה סוד ההצלחה שלנו? זה 4 בתי ספר תיכוניים. תיכוניים? כן. בשנה לא קלה. אני חושב שאנחנו מקום ראשון בארץ, או בתוך השלושה הראשונים, שמספר כזה גדול של בתי ספר מקבלים מכלל בתי הספר התיכוניים שיש להם בעיר. 4 בתי ספר תיכוניים בעיר אחת כמו שלנו, שיש בסך הכל 10 בתי ספר תיכוניים, אז זה כמובן אומר הרבה. אבל זה לא רק זה, שאנחנו כמובן קיבלנו פרסי חינוך לרוב. ומה הסוד של מעלה הדברים הזאת? השקעה. אני מחזיק את תיק החינוך בעצמי, ואני לא נותן את זה לשום גורם קואליציוני כזה או אחר. וברגע שאני מחזיק את זה, אני עוקב אחרי שיטת הלימודים בעיר. וכל הזמן אנחנו מכניסים חדשנות בלימודים. אנחנו עכשיו נכנסים למרחבי למידה. נכנסנו למרחבי למידה. היום, למשל, בבוקר, עשיתי סיור בבתי הספר שעושים שם שיפוצים. כאן אני באמת רוצה להודות לאגף שפע ולאגף ההנדסה ועל אגף החינוך, על עבודה באמת הסיזיפית שהם עושים שם. אנחנו בונים, כלומר, בתי ספר ראויים ללמידה, מרחבי לימוד, בתוך בית הספר, חדרי שלווה, ספריות, ונותנים את כל הכלים הדרושים למורים ולתלמידים על מנת ללמוד, להצטיין בלימודים כמובן. החינוך הערכי הוא חשוב לא פחות מהמצוינות בחינוך, ולכן צריך לשלב את שני הדברים האלו, מצוינות בחינוך וערכים. זה הנוסחה הטובה ביותר להצלחת הילדים שלנו בבגרותם. והנה זה, יש תוצאות טובות. התוצאות הן אחוז גבוה מאוד של גיוס לצבא, לגיוס משמעותי בצבא כמובן. האחוז הקצינים אלה שהולכים לקצונה הוא גבוה יותר מהממוצע הארצי. ואת כל הפרסים שאנחנו מקבלים גם בנושא הערכי שקיבלנו, זהו בהתנדבות ובעשייה למען הקהילה, וכמובן גם בנושא של איכות הלימודים, ציוני הבגרות שלהם, שאנחנו ממש מעל הממוצע הארצי. אנחנו בין 7-8 הראשונים בארץ. כל זה כמובן דורש חשיבה תמידית, להכניס למשל את הסייבר,
להכניס חדשנות בלימודים, להכניס מרחבי למידה, ללמוד כל הזמן את הנושא של החינוך ולחדש אותו, ולהיות כל הזמן בקשר עם המנהלים וכמובן עם ההורים. שיתוף הפעולה של ההורים הוא מחויב להצלחת הילדים שלהם. אני כל הזמן אומר, זה מין משולש שווה צלעות, בקודקוד הרשות המקומית ובקודקוד השני כמובן המורים, מערכת החינוך, בקודקוד השלישי זה ההורים שצריכים לעודד את הילדים שלהם, ללמוד וכמובן ולהצטיין בלימודים. ובתוך השטח התלמידים, בפנים. בתוך השטח התלמידים, הם בתוך המשולש, וכולנו צריכים לדאוג שאכן הם יצליחו. זו הגאווה של העיר שלנו. לראות טייסים אחרי זה, ולראות עורכי דין, ורואי חשבון, וכלכלנים, ורופאים, שאני פוגש אותם. אומרים לי, אני, כשאני הולך לכל מיני מקומות, שלום בני, אני למדתי במעלה אדומים, ואני עכשיו רופא. למדתי במעלה אדומים, ואני מהנדס, או אדריכל, או טייסים יש לנו גם כן, ברוך השם. עיר של הצלחות, חד משמעי, מרגש כל שנה. זו כבר לא הפעם הראשונה שאני מראיינת אותך לגבי ההצלחות והפרסים שאנחנו מקבלים, וזה באמת באמת מחמם את הלב לשמוע כאלה חדשות טובות. נעבור לעוד קצת חדשות טובות עם ה-D-City שפתח את שעריו, עם אפנינג מפואר ומיוחד. אז אפשר להגיד שזה חלום שמתגשם? כן, זה חלום שלי כבר מלפני 15 שנים, ותמיד עניינתי יזמים. מעלה אדומים צריכה להיות במרכז הארץ, בלב, ליבה של הארץ, בכל מיני פרויקטים. ולהביא את מעלה אדומים, כשאזור התעשייה שלה יקרה עכשיו פארק ישראל, לא פארק מעלה אדומים, אלא פארק ישראל במעלה אדומים, זו היה החלום שלי, וברוך השם הוא מתגשם. מעלה אדומים עכשיו מתחילה עם כל מיני הפתעות טובות. ה-DCT זה מרכז מסחרי ארצי, אין דבר כזה במזרח התיכון. יש דומה לזה, יש דומה לזה בלאס וגאס. פשוט העתיקו את זה. אתה כל הזמן צריך לשבת עם יזמים ולעניין אותם. המג'יק קייס, שזה ייפתח בסוף שבוע הזה או בתחילת שבוע הבא, שזה לונה פארק מקורה בתוך ספינה, כן, ספינת חלל ענקית מדהימה, שיש שם הכל הייטק, וזה גם, אגב, זה יוצר גם מקורות תעסוקה מגוונים לתושבים שלנו. הדבר השלישי זה כמובן מלונאות. אנחנו התחלנו כבר מלונאות, שני מגרשים כבר מכרנו למלונאים, לבעלי עניין בזה. ואנחנו בתחילת שנה הבאה, אני מקווה לראות עוד בית מלון אחד כבר יש ב-DCT, עוד בית מלון אחד במרכז העיר, ואנחנו עכשיו מוצאים מכרז למלון שלישי. כל זה דורש תכנון לטווח ארוך. אגב, מעלה אדומים תהיה מין מיני דיסנילנד של מדינת ישראל. וואו. תשמעי מה שאני אומר לך, תוך 5 שנים יהיה לנו גם קארטינג, שזה משהו אדיר, גם כל מיני אטרקציות פנימיות בתוך, הכל בחללים סגורים, גם כמובן פארק מים מקורה שיפעל כל השנה, ולא רק בקיץ, כן, ולא רק בקיץ, כי בשפעים זה פועל רק בקיץ, בראשון פועל רק בקיץ, וגני התערוכה, לונה פארק פועל רק בקיץ, אצלנו זה יפעל כל ימות השנה. ויש לנו עוד הרבה הרבה רעיונות. אנחנו בעזרת השם, מעלה אדומים תהיה מרכז הארץ, וכשאני קורא לפארק מעלה אדומים פארק ישראל, אכן השם הוא נכון. זה יהיה פארק של כל מדינת ישראל במעלה אדומים. יש לי קשרים טובים, יזמים גם מהארץ וגם מחול, אנחנו נביא אותם. יהיה לנו גם מיני גולף, ויהיה לנו עוד הרבה דברים אחרים. אני עובד על הדברים האלו, ובעזרת השם נעשה ונצליח. אז מעתה אין יותר את שמו המיתולוגי אזור התעשייה מישור אדומים, אלא פארק ישראל מעלה אדומים. צריכים כל הזמן לעניין יזמים, צריכים כל הזמן להגיע ליזמים, גם לתעשייה, גם למסחר וגם לזה. הנה עובדה, יוחננוף עכשיו בונה את המרכול הגדול שלו. ובליתי, חנן בליתי ואביב בונים עכשיו את חל אירועים ענק, אולם אירועים ענק, זה גן אירועים ענק. בונים, צריך תמיד להביא את המילה מעלה אדומים לכל אחד ואחד ולומר להם את המילים, לומר להם, זה המקום להשקיע בו, זה המקום שאתם גם תרוויחו בו, והרשות המקומית תהיה תמיד לימינכם לקדם את הפרויקטים ולהצלחה. אז שיהיה לנו בהצלחה, באמת מרגש שדבר כזה גדול מתחת לבית שלנו, זכינו. אם עכשיו קצת לשאלה קצת פחות נעימה, בשבועות האחרונים אנחנו עדים לתופעה בעייתית כאן בעיר, בעקבות ריבלים בין יהודים לערבים, נדמה שהתושבים ספורים החליטו לקחת את החוק לידיים. את יכול להרחיב קצת על זה? כן. בוא נאמר שהעניין הזה הוא לא חריג,
היו שני אירועים, הישבתי במשטרה, גם עם תחנת המשטרה וגם דיברתי עם המחוז, גם עם מחוז ירושלים וכל הדברים האלו, גם על האבנים שמיידים בהר הצופים וגם על האלימות פה. אנחנו, אסור לנו להגיע לחיכוך עם הפלסטינאים באזריה, אזיים, אבו דיס. במידה ואנחנו נגיע לחיכוכים כאלו אלימים, אלימות היא בשני הכיוונים, גם מהצד שלהם, והם גם לא פוחדים, בואו נאמר את האמת. אלימות עלולה לפגוע פיזית בתושבים שלנו, עלולה להביא למקרים חמורים מאוד, אלימות חמורה מאוד, וכמובן זה יפגע בעיר, יפגע בפרנסה של התושבים, יפגע בכל העסקים הפרטיים שיש כאן בעיר, העצמאים שיש בעיר, וזה יפגע בתדמית של העיר. אני לא רוצה להיות תפוח, היישוב תפוח, ואני לא רוצה להיות עוד יישובים אחרים. העיר מלא אדומים היא עיר. ואנחנו, אנשי הביטחון שלנו, עובדים כל הזמן, אגף הביטחון, על כל המאבטחים, הם עובדים כל הזמן, ביחד עם המשטרה. ואנחנו מונעים הרבה דברים פה. המונעים, יש דברים שאסור לדבר עליהם. יש לנו קשרים עם אנשי הביטחון, עם המשטרה ועם עוד גורמים ביטחוניים אחרים. אסור לנו לקחת את החוק לידיים. ואני אמרתי בפירוש, מי שיקח את החוק לידיים, אני אדאג באופן אישי שהוא יעמוד לדין, וננקוט נגדו את כל הצעדים בצורה המחמירה ביותר שיכולה להיות. אז צריך להשאיר את עבודת הביטחון למשטרה, לאנשי הביטחון שלנו. יום יום הם עושים עבודת קודש אנשי הביטחון שלנו. ואני לפעמים רואה בפייסבוק שתוקפים את אנשי הביטחון, את המאבטחים שלנו שעושים סיורים יום ולילה, ועוצרים הרבה שבחניקים. עוצרים הרבה שבחניקים ומוסרים אותם למשטרה. לנו אין את הסמכות לעצור שבחניקים. אלא רק למשטרה. אנחנו מעכבים אותם, בודקים אותם, מעבירים אותם למשטרה עם כל החומר עליהם, והמשטרה צריכה לעשות את זה. לצערי, גם אחרי שהם מגיעים למשטרה, הם משוחררים. עכשיו, חלק גדול מאלו שמגיעים למעלה אדומים הם אזרחים ישראלים. אלו ממזרח ירושלים. מגיעים למעלה אדומים בגלל תעודות זהות, דרכונים, ביטוח לאומי, לדואר וכו'. אין לנו אפשרות חוקית לעצור אותם ולסלק אותם מהעיר. אין לנו אפשרות חוקית. הם נמצאים בקניון מלחה בירושלים, והם נמצאים בכל המקומות בירושלים, בפארקים ובחנויות ובכל המקומות. אין לנו אפשרות לעשות את זה חוקית. אני רוצה לסכם את העניין הזה. אני באופן אישי כל הזמן עם יד על הדופק לביטחון התושבים שלנו, גם בדרכם למעלה אדומים וגם בתוך מעלה אדומים. אגף הביטחון שלנו עושה יום ולילה למען הביטחון יחד עם המשטרה וגורמי ביטחון אחרים שלא תמיד אנחנו מזכירים אותם. אבל לא לקחת את החוק לידיים. כל אחד שיקח את החוק לידיים, אני אפעל נגדו במלוא חומרת הדין. עד היום מעלה אדומים הייתה שקטה, יותר מירושלים, יותר מתל אביב, יותר מיפו ורמלה ונעריה ואקו. בואו נשמור על השקט, בואו לא נתגרב באף אחד. אין טעם להתחיל עכשיו ללכת מכות עם השני. כל אחד שהולך מכות עם השני הוא גם כן חוטף. ולפני ימים ספורים חזרת מארצות הברית, אחרי סבב גיוס תרומות. יכולה לספר לנו קצת על הנסיעה? כן, בדיוק. קודם כל אני רוצה לומר, הכספים שמגיעים אלינו, התרומות שמגיעות אלינו, הם הולכים לחינוך, רווחה ותרבות. אם אנחנו נלך להיכל התרבות שלנו, לדוגמה, ונראה את השם ג'ורג' שייפר, ג'ורג' שייפר כמובן נתן למעלה $2.5 מיליון. גם את הקונסרבטוריון. גם קונסרבטוריון עוד 500-600 אלף דולר. גם בספרייה בני ציון נתנו כ-700-800 אלף דולר. אני לא זוכר בדיוק את הסכומים, אבל סכומים טובים וגדולים. אם נלך, נראה את הפארק, ניכנס לפארק שמיר. וכשנכנסים לפארק שמיר, יש שם הרבה הרבה לוחות של תורמים מצרפת. קיבלנו שם למעלה ממיליון יורו תרומה. ויש לנו עכשיו מרחבי למידה שאנחנו עושים, מחשבים, מצפי הכוכבים שקיבלנו. כל אלו תרומות שהבאנו מחוץ לארץ. הרשות המקומית אין לה את התקציבים הגדולים האלו כדי ליצור את הפרויקטים הענקיים האלו. אולם תרבות למשל, היכל התרבות שיש לנו, הוא למעלה מ-55 מיליון שקל. אתה צריך לאגם את כל המשאבים מכל מיני מקומות ולבנות אותם. להביא המון המון תרומות מכל מיני מקומות. אותו דבר גם למשל בית הכנסת אבני החושן, שהבאנו תרומה מארצות הברית, כן?
גם כן, 270 אלף דולר. והמקווה שאנחנו בנינו עכשיו בנופי הסלע, הוספנו עוד נדבך למקווה השני, עוד 100 אלף דולר. ועוד הרבה, עוד הרבה הרבה תרומות שמגיעים מהארץ, ובפרט מחוץ לארץ, מארצות הברית. ולכן אלו הנסיעות שלי. יש כאלו שראיתי בפייסבוק שכותבים, בני קשה הביא תרומות לפרחים. רבותיי, אין, התרומות לא מגיעות לפרחים, מגיעים רק למוסדות ציבור, כמו שאמרתי, רווחה וחינוך, חלוקת מזון עכשיו בראש השנה שאנחנו עושים, אנחנו גם חלקים תלושים, וכדומה. היה מאוד חשוב להגיע לארצות הברית, לעשות את הסיור הזה גם כן בין אלו שאנחנו מכירים, ולפתוח גם שערים אחרים. וברוך השם, נחלנו שם די הצלחה גדולה. אנחנו עכשיו מתמקדים הרבה בביטחון, מצלמות, כמו שעשינו בעבר. הרבה מהמצלמות שאנחנו רואים מסביב לעיר זה כמובן, וג'יפ, ביטחון וכולי, זה כמובן תרומות, את זה אנחנו לא מקבלים מהמדינה. ובנושא של החינוך, אנחנו מתעמקים בחינוך למחשבים כמובן, לסיוע בלימודים, כי אנחנו לא יודעים מה יהיה תקציב המדינה. ולכן אנחנו חייבים מאוד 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 להיות בקשר עם אלו שתרמו לנו בעבר, לצערי חלק מהם כבר אינם איתנו, אבל ולפתוח כמובן גם שערים, כן, שערים חדשים. של כן, קשרים ערוצים, חדשים. ערוצים חדשים כדי להביא. התרומות הם נדבך חשוב מאוד בפיתוחה של העיר וחיזוקה, הן מבחינה חברתית והן מבחינה חינוכית כמובן. אז כן ירבו תורמים ופילנטרופים שעוזרים לנו. המון תודה שהיית איתנו כאן. תודה לכם, אני מאחל... שנזכה רק לבשורות טובות. ואני מאחל לכל ילדי העיר, פתיחת שנת לימודים מוצלחת והצטיינות בלימודים. אנחנו ניתן לכם את כל הכלים הדרושים, גם פיזית וגם כמובן חינוכית, לימודית, פדגוגית, כשתצליחו. ולהורים, אנא, תשלחו את הילדים שלכם מגיל 12 להתחסן, ומי שלא יתחסן גם בין המבוגרים את החיסון השלישי, לכו להתחסן. תודה לכם. תודה רבה. עד כאן תוכנית הדומדיה של הטלוויזיה הקהילתית מעלה אדומים. נשמח לשמוע תגובות, הערות. פייסבוק הדומדיה. להתראות.